ערב טוב לכולם. השבת נקרא בתורה פרשת מטות ופרשת מסעי. אני אדבר על עניין או שניים, כפי שיתאפשר לנו. עניין הראשון, הפרשה פותחת בנדרים. נדרים, שבועות, נדר ושבועה, הנפש של האדם נמצאת במצב קיצוני, עד שבן אדם הוא כל כך החלטי שהוא נשבע. שבועה היא בעצם אדם שיודע שלבד הוא לא יוכל לעשות את מה שהוא רוצה לעשות, או מה שהוא לא רוצה לעשות, אז הוא משתמש בשבועה. הוא אומר, אני נשבע שלא אעשה, או אני נשבע שיעשה. כוח בנפש שגורם לאדם להתחייב. שלמה המלך אומר זה דבר גרוע. טוב שלא תידור, משתידור ולא תשלם. כשבודקים אדם שבאים עליו צרות ואיסורים, הרוב זה בגלל הבטחות, התחייבויות, בין אדם למקום, בין אדם לחברו, שאדם לא קיים. אדם שעובר על מוצא שפתיו. הקדוש ברוך הוא אומר, מוצא שפתיך תשמור. למילה היוצאת מפיך צריך להיות ערך. רבי שמעון בר יוחאי שלח את התלמידים שלו לאיזה כפר. אמר להם, לכו לכפר הזה, תבקשו את פלוני ותתארחו אצלו בבית, יש לכם מה ללמוד ממנו. הלכו התלמידים, בכניסה לכפר שאלו את האנשים, פלוני, איפה הוא גר? אמרו להם, מה אתם רוצים ממנו? אמרו, רבי שמעון שלח אותנו אליו. אמרו להם, אנשי הכפר, אוי ואבוי, האדם הזה, אדם מוזר ביותר. כשמגיעים אליו אורחים, מקבל אותם כבוד מלכים. ביום שהם יוצאים מביתו, מכניס אותם לחדר ומכה אותם מכות נמרצות. יוצאים פצועים, חבולים. הם נבהלו, שואלים, חשבו שהוא סתם חומד לצון. הלכו לאדם אחר, גם אמר להם אותו דבר. אמרו, טוב, נגזר עלינו, רבי שמעון רצה שנקבל מכות קצת. צריכים לשמוע על מה שהרב אומר. הלכו לביתו. אומר להם, הכין להם שולחן, באמת ראו שהחלק הראשון נכון. אמר להם, אכלו מנה ראשונה, אמר להם, אתם רוצים לאכול עוד? מסתכלים אחד על השני, אמרו, בטח, רוצים עוד. אם גם מקבלים מכות בסוף. אתם רוצים לאכול עוד? עוד! אוכלים, מנצלים אותו. יום אחד, יומיים, שלוש. אחרי כמה ימים אמרו אחד לשני, אמר להם, עד מתי אתם רוצים להישאר פה? אמרו לו, עוד יומיים. טוב, אני הולך לקנות לכם כבש וזה. בבוקר השכם, פתחו את החלון של הבית, השתלשלו לאט לאט, וירדו כדי לברוח. הוא יקה אותם ביום האחרון. ברחו, הלכו, התפללו בנץ באיזה בית כנסת, ותכננים לצאת מהעיר. הוא קם, רואה שהם לא בבית. הלך, התחיל להסתובב בבית כנסת של העיר, מצא אותם בבית כנסת ליד היציאה, אמר להם, זה התודה רבה שאתם אומרים, תבואו לביתי, הכנתי לכם ארוחה, תחזרו. הם אמרו, לא, לא, אמר, ככה, אתם תמידים של רבי שמעון, בורחים ככה, זה לא יפה, אשתי הכינה. הם הולכים, מסתכלים אחד על השני, אומרים, זהו זה. עכשיו הכניס לנו לבית, רואו אותם שהם הולכים, ככה, מסתכלים, הם יכולים לברוח. היה אדם גברתן, אמר להם, למה אתם ברחתם מהבית שלי ככה, באישון לילה? אמרו, תשמע, שמענו עליך שאתה מכניס אורחים למופת, אבל ביום האחרון, לפני שהאורחים יוצאים, אתה מכה אותם. לא רוצים מכות. אמר להם, אתם יודעים למה אני מכה אותם?
כי הם מתנהגים כמו בארצות המזרח. בארצות המזרח, מגיע לך בן אדם, לבית לארוחה, אתה אומר לו, בוא, שב, תאכל. לך, לא, אכלתי בבית, אני מלא, לא, לא, נשבע לך שאני לא רוצה לאכול. אתה אומר לו, בכל זאת משהו, איזה אפריטיב, קצת איזה כוס ערק. אוכל, לוקח עם הכוס ערק צלחת ראשונה, ועוד צלחת, ועוד צלחת. פעם אחת אחד אכל חמין, אז פגש לו חבר שלו, אמר לו, מחלוב, בוא אליי הביתה. אמר לו, אני שבע, אני שבע. בערבית אומרים, תבוא, תנשנש, גמגם, תבוא, תיקח קצת משהו קטן. אתה אמר לו, גמגם, אני אבוא אליך הביתה. בא אליו, לנשנש, היה סלטים בשולחן, התחיל לנשנש, אוכל הכל, אוכל, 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 אוכל. לפני שיצא, אמר לו החבר שלו, פעם הבאה, תבוא לאכול אצלי בבית, תנשנש אצלך. כן? אמר להם, האנשים האלה משקרים, נשבעים לשב ולשקר, אני נשבע לך שאני לא רעב, והוא אוכל. לפני שהוא יוצא מביתי, אני מכה אותו מלכות שילקה בידי האדם ושלא ילקה בידי שמיים, על זה שנשבע לשב ולשקר. הקדוש ברוך הוא בעשרת הדיברות אמר, לא תישא השם אדוני אלוהיך לשב, כי לא ינקה אדוני את אשר יישא את שמו לשב. כל העבירות בתורה נאמר עליהם נושא אבון ופשע וחטאה ונקה. הקדוש ברוך הוא מנקה את האדם מהעבירה. הבטחה, לא ינקה אדוני את אשר יישא את שמו לשב. כמה פעמים אנשים בלי לשים לב משקרים. מתקשר אליך מישהו בטלפון, ואתה עם חברים, אתה עוד 5 דקות אני חוזר אליך. לא חוזר אליו, לא 5 דקות, ולא שעה, ולא שעתיים, ולפעמים גם לא למחרת. אתה הוצאת מפיך. אתה אמרת. לא אמרת בלי נדר. לא אמרת. אני אבוא אליך. אני אקנה לך. כתוב בפסוק, לא יחל דברו. ככל היוצא מפיו יעשה. היה לי חבר, תלמיד חכם בירושלים, שהיה אומר, לא יחל דברו ראשי תיבות ילד. אמא נמצאת עם הילד שלה בסופרמרקט, והילד מגיע ליד הקופות, בקופות תמיד הם יודעים בדיוק, הם שמים את הממתקים בגובה של העגלה של הילדים, שהילדים לוקחים, והילד לוקח, אני רוצה, אמא, אני רוצה. עכשיו, יש הורים שנותנים. יש הורים אומרים לילד, בבית יש דברים הרבה יותר טובים, יש לי שק של הפתעות שאני אביא לך בבית. או אני אקנה לך, אני מבטיח לך שאני אקנה לך. והילד נושא את נפשו. אז בן אדם אומר, אני סתם אמרתי את זה בשביל שלא יעשה לי בלגן פה. אבל אתה שוכח שאתה שיקרת, חוץ מהבעיה של חוסר האמון שאתה מפתח אצל הילד. אבל מה יהיה עליך? אתה שיקרת. הנשמה שלך תונפה בשקר. הקדוש ברוך הוא, הנשמה באה מלמעלה, היא אמת. כשאדם משקר, הוא מתנף את הנשמה. אין דבר שמרחיק את האדם מהשם יתברך כמו השקר. שקר שנאתי ואתה עבה, אומר דוד המלך. ואתה עבה. אדם צריך לתעב. בימינו, שקר אכן, והבל היופי. מורי ורבי זיכרונו לברכה היה אומר, שקר אכן, השקר קיבל חן. וההבל קיבל יופי. כמה שקרים. זה נהיה אומנות. אומנות. אומנות השקר. הקדוש ברוך הוא לא מוותר על הדברים האלה. זה דברים פשוטים. באה התורה ואומרת לך, התחייבת? על עצמך, אפילו לא לאדם אחר. אדם נשבע, אני לא אוכל לטריות. לטריות. לא הזקתי לשום אדם, לא התחייבתי לתת, לא התחייבתי לא לתת. לא התחייבתי שום דבר. אם הוא לא עומד בדיבור שלו, הוא עבר באיסור. על עצמך. קל וחומר על אחרים. אדם שנשבע לחברו שבועה, אומר לו, אני אומר לך, מה שאני אגלה לך בסוד, תשבע לי שאתה לא מגלה. נשבע. חס ושלום הלך וגילה. איזה אסונות יבואו עליו. יש אנשים, השם ישמור,
נשבעים בחיי ילדיהם, בחיי הוריהם, בחיי השם. כמה פעמים אתה אומר, אתה שומע אנשים על שטויות, על אבלים, אומר לך, באלוהים שראיתי את זה. השם ישמו. או שאומר, באמא שלי. באור שאני... השם ישמו. אין שום דבר בעולם, אין שום דבר בעולם שמצדיק שבועה. הגמרא מספרת סיפור נוראי. הגמרא מספרת, אישה, פעם היו בחצרות, היו בתים מסביב לחצר, הייתה חצר באמצע. היה אחד מהשכנים, יצא עם סלים לשוק. היה לו מטבעות של כסף בכיס, פחד שהמטבעות הללו ייפלו לו, והייתה אישה בחצר, היה לה שולחן, הייתה לשה לחמים. הייתה לשה לחמים. הוציא את המטבעות מכיסו, נתן לה. אמר לה, תשימי, שמרי לי את המטבעות הללו, אני חוזר מהשוק, אני אקח אותן. כן, היא לא שמה לב אפילו, תניח, תניח. הלך לשוק, עשה קניות, חזר. היא כשאילה שהיא לא שמה לב, המטבעות הכנסו לתוך הבצק. חזר, אמר לה, איפה המטבעות שלי? אמר לו, איזה מטבעות? מטבעות שנתתי לך. לא זוכרת מה אמרת לי בכלל. הוא אומר, נתתי לך מטבעות? היא אומרת, לא נתת לי. יצאו השכנים, שומעים צעקות, ואז היא רואה ככה שהוא מאשים אותה, מתביישת, והיא אמרה לו, השם ישמור. אם היא לקחה את המטבעות, שימות לילד. ככה אמרה לו. כי הייתה בטוחה. לא עבר כמה דקות, הבן שלה היה משחק בקומת גג, נפל, בום, מת. איזה זוועה, צרחות בחצר, כל השכנים מתאספים. גם אותו שכן, בב, אמר לה, אני מתנצל שגרמתי לך לדבר ככה. היא ראתה את זה, הייתה בעצבים. אמרה, מה אתה חושב? שבגלל שאני שיקרתי זה קרה? דע לך שלא לקחתי פרוטה. ואם לקחתי, אמרה שהקדוש ברוך הוא ייקח לה עוד ילד. לא עבר חצי שעה, הבן שלה השני, חום נפל על הרצפה, איבד הכרה ומת. והיא מתחילה לצעוק עוד פעם. לא גנבתי. באו השכנים תפסו אותה, סתמו לה את הפה שלא תדבר. אמר לה אחד השכנים, מה עשית? בחצי שעה שהיה עם המדע. אמרה לו, אפיתי לחם, בוכה. הלך לקח את הלחם, ניסר אותו, פרס אותו, והוא רואה את המטבעות בתוך הלחם. שבועת שווא, אין צחוק. אתה משתף את הקדוש ברוך בזה. כמה אדם צריך להיזהר. אל תיתן את פיך לחטיא את בשרך. למה יחבל האלוהים את מעשה ידיך? אומרים רבותינו, מה זה יחבל האלוהים את מעשה ידיך? זה בניו של אדם נקרא מעשה ידיו. למה אתה רוצה שהקדוש ברוך הוא ייקח אותם? בכל העבירות שבתורה, רק האדם נענש. בשבועת שווא, בשם השם, ולכחה אותו, את ביתו, את העציו ואת הבניו. אותו זהו, ביתו זו אשתו, ובניו, העציו, לא משאירה כלום. איפה שיש שבועת שקר, איפה שיש שבועת שווא, הקדוש ברוך הוא מחלה את הכל. אומרת הגמרא, היה מחוז בארץ ישראל שקראו לו הר המלך, בימי ינאי. והיו דרים שם אנשים כפליים כיוצאי מצרים. 1,200,000 תושבים במחוז הזה. 1,000 עיירות היו שם, ערים קטנות. וכל העיירות הללו עבדו, לא מפני שהם נשבעים שבועת שקר, מפני שהם נשבעים על אמת. נשבעים על אמת, לא על שקר. זה פרשת מטות. לא יחל דברו, ככל היוצא מפיו יעשה. הדיבור זה הנשמה. כתוב בפסוק, ויהי האדם לנפש חיה. מתרגם תרגום אונקלוס. ויהי האדם לנפש חיה, מה זה נפש חיה? רוח ממללה, ממללת, המלל, הדיבור. הוא הנשמה של האדם. אדם שפוגם בחלק של נשמתו, בניבול פה, בשבועת שווא, בלשון הרע, בתינוף, במילות גנאי,
פגם בנשמתו, פגם נורא והיום. לא יחל דברו ככל היועץ מפי יעשה. והתורה מעריכה. איך מפירים נדרים? כללו של דבר, אדם צריך לברוח. אדם צריך לברוח מן הדבר הזה, כאילו בורח מתחווי קשת. עוד נקודה, וזה בקצרה. עוד שתי נקודות נאמר. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, נקום נקמת בני ישראל את המדיינים. אחר תאסף אל עמך. תיקח נקמה מהמדיינים, אחר כך אתה תעזוב את העולם. כך אומר השם יתברך למשה רבנו. משה מה עושה? הולך וממנה את פנחס. וידבר משה אל העם לאמור, החלצו מאיתכם אנשים לצבא, ויהיו על מדיין. לתת נקמת אדוני במדיין. 1,000 למטה, 1,000 למטה, 12,000 חיילים. וימסרו מאלפי ישראל 1,000 למטה. למה? מה זה וימסרו? בכוח הלכו החיילים. משה תפס אותם בכוח. למה? משה רבנו, 40 שנה רצו לסקול אותו. להבדיל מיליוני הבדלות, שמעון פרס. אני זוכר שהייתי ילד, איך היו מחרפים, מגדפים אותו. מה לא המציאו עליו? שאימא שלו פלסטינית, שחברת הדיראן שייכת לו, שהוא גנב, שהוא זה. לא היה כינוי גנאי שלא הדביקו עליו. על שמעון פרס. בסוף ימיו, כל העם חיבק אותו, הוא נהיה הסבא הטוב של עם ישראל. ככה אנחנו. ככה. אני לא אומר עכשיו צדיק, לא יודע, אבל להבדיל מיליוני הבדלות, משה רבנו, עוד מעט אמר, עוד מעט הוסקלוני. כיוון ששמעו שמיטת משה תלויה במדיין, במלחמת מדיין, לא רצו לתת לקרב. רוצים שמשה יישאר איתנו. משה אמר להם, 40 שנה לא ניצלתם. התרחקתם ממני. משה רבנו היה לו סנטר כפול. היו מסתכלים עליו, היהודים אומרים אחד לשני, אתה רואה את הסנטר הכפול, השומן הזה זה מהכיס שלנו. ככה היו אומרים. דברים נוראים. כשמשה צריך להשתלק מן העולם, פתאום כולם אוהבים אותו. טוב, זה העניין. משה מכריח אותם ללכת לקרב נגד מדיין. דבר מאוד מעניין, השם יתברך, אומר למשה, לך, תנקום מתי נקמת השם במדיין. משה לא היה חלש. לא היה... היה בריא. כתוב בתורה בסוף פרשת, בסוף ספר דברים, ומשה בן 120 שנה. לא כעתה אינו, ולא נסלחו. היה גיבור, חזק. אין לו בעיה לצאת לקרב. הוא הכה את סיחון, את עוג, לפני כמה חודשים. אז למה הוא לא הולך למלחמה? למה הוא שולח את פנחס? השם אמר לו, אתה, לך, תנקום, נקמת השם במדיין. אומר המדרש, משה רבנו אמר, כשברחתי ממצרים מחרב פרעה, לאן ברחתי? למדיין. משל אדיוט אומר, בור ששתית ממנו מים, אל תזרוק בו אבן. אתם חושבים שכשמשה ברח ממצרים למדיין, הוא קיבל תואר אבירות, הוא קיבל תעודה דיפלומט, קיבל, מה פתאום? לקח אותו יתרו, פחד, זרק אותו בבור, רצה להמית אותו. ציפורה, 10 שנים הייתה הולכת כל יום בלילה, זרוקת לו לחם וממייה של מים. ככה הוא החזיק. היה בטוח יתרו ש... משה מת, אחרי כמה 10 שנים הלך עם ביתו, אמרה לו, תגיד אבא, מה עם היהודי שזרקת למערה, עם העברי? אמר לה, אפילו שלד אין. אמר לו, אתה לא יכול לדעת, אלוהים של אלה עושה להם ניסים. עבר לי הצעה, רק כדי להגיד לביתו, נו, יש מישהו? כן, יש מישהו. נבעל. רק ככה הוציא אותו. משה מכיר טובה על ההכנסת האורחים הזאת של מדיין? כן.
הכרת הטוב, זה הדבר הכי גדול שיש באדם, להכיר טובה. הכרת הטוב, זה המידה המופלאה ביותר שקיימת אצל האדם, שבזכותה אם הוא יפתח אותה טוב, הוא לא יחטא כל ימיו. אומר חובות הלבבות. חובות הלבבות. מי שמכיר טובה, לא יכול לחטוא לעולם. סבא של אשתי, זכר צדיק לברכה, רבי אליהו רוטנר היה אומר, תראה מה זה הכרת הטוב של משה. משה כל ימיו זה רק הכרת הטוב. בואו נביא עוד שני מקרים של הכרת הטוב, שמשה סירב לציווי השם. הקדוש ברוך הוא אומר למשה, במכת דם, לפני שהוא הביא את מכת דם מעשרת המכות, לך, נטה את ידך על היאור, ויהי דם. מה זה, משה לקח את המטה, נתן אותו לאהרון, תקיע אתה, את היאור. אהרון יקע ביאור, נהיה לדם. אהרון אמר למשה, אבל הקדוש ברוך הוא אמר לך, אמר לו, מה פתאום, לא יכול, אני לא יכול לעשות את זה. היאור הציל אותי, שאמא שלי שמה אותי בתיבה, התיבה שאתה על המים ביאור. ביתיה מהיאור הוציאה אותי. היאור הציל את חיי. טוב, מכת צפרדיה. הקדוש ברוך הוא נותן, לך תקיע ביאור, שיצא צפרדיה. לא אני, אהרון. מכה שלישית, קידים. תקיע את האדמה, וכל האפר יהפוך להיות קינים. אומר משה, אני לא יכול להקוץ את האדמה. כשהרג את המצרי, תמן אותו בחול, החול עזר לו. איך זה מסתדר? משה רבנו אומר, לא ייתכן שהקדוש ברוך הוא יאמר לי להיות כפוי טובה. בהכרח, שאם אומר לי הקדוש ברוך הוא תקה, זה על ידי שליח, לא אני. הוא מבין בציווי האלוהי שלא ייתכן, זה לא נאמר, לא. הרגש האנושי צריך לעבוד אצל האדם, לפני יראת שמיים. לעולם יהיה אדם, אחר כך יראה שמיים. הוא אומר בתפילה, לעולם יהיה אדם יראה שמיים, בסתר כבגלוי. קודם כל אומרים, לעולם יהיה בן אדם, אחרי זה יראה שמיים. ערכי התורה לא יכולים להתנגש עם ערכי האנושות. אין דבר כזה. אין. התורה מפתחת את הרחמים שיש בלב של האדם, את הכרת הטוב. חז"ל אמרו, כל אדם שמזלזל בטובתו של חברו, סופו לזלזל בטובתו של הקדוש ברוך הוא. כל אדם שמכבד את חברו, סופו להעריך את המתנה של הקדוש ברוך הוא. רוב הבעיות של האדם נובעות מהזלזול בטובתו של חברו, בטובתה של אשתו וילדיו ושכניו וחבריו ומכריו והוריו. דוגמה קלאסית. גמרא אומרת, אורח רע, מה הוא אומר? אומר, בעל הבית, הכין ארוחת צהריים בשבילו, אז אני, הוא הוסיף עוד איזה חתיכת עוף. קנה עוצת לחם, שם עוד עגבניה בסלט. זה אורח רע. האורח רע הזה, הרבה פעמים זה יכול להיות האדם במריבה. אשתו אומרת לו, אני נקרעת בבית, עובדת קשה. מה את כבר עושה? מה את כבר עושה? הזלזול. הזלזול הזה. לא בישלת לי כבר שבוע. אבל חוץ מזה, לא שמרתי על הילדים, לא נתתי את האווירה בבית. הזלזול הזה של האדם מוריד אותו לדיוטה התחתונה. הופך להיות בהמה, האדם הזה. בהמה מהלכת על שתיים. אפילו בהמה מכירה טובה, אומר הנביא ישעיה, ידע שור קונהו, וחמור אבוס בעליו. עמי לא ידע, ישראל לא התבונן. חוסר הכפיות טובה לשם, מה אומר הנביא ישעיהו? השור ידע את קונהו, החמור מזהה את אבוסו של בעליו. עמי לא ידע שאני השם. איפה הכרת הטוב שלכם? אתם גרועים בבעלי חיים?
אני תמיד אומר לאנשים שמגיעים אליי, אומר, הבית שלי לא נקי, זה... אני אומר לו, תשמע, תיקח את הילד שלך לעבודה איתך, תשאר איתו יום שלם. אחרי יום אתה יוצא מדעתך. כן? האישה עושה את זה כל השנה, בשמחה. צועקת מדי פעם, נכון? למה לא? מה אתה רוצה שלא תצעק? צריך לשחרר קיטור גם כן. גם בסיר לחץ, אם אתה לא פותח את הקיטור, לא משתחרר, זה מתפוצץ. זה נורמלי. אישה אומרת לעצמה, בעלי, הוא לא זה והוא לא זה, אבל הוא מפרנס, הוא גם כועס מדי פעם. הוא מגיע, אולי הוא לא פרגן כמו שצריך, אבל הוא גם אוהב, יש לו טעויות. מעדיף ללכת לבד, לשבת בחתונות לבד. אדם יש לו שכן. הוא לא מסתדר עם השכן, כל הזמן רבים על החנייה. אבל השכן שלך היה חביבי. בזכות זה שהשכן שלך בלילה יש לו אורות דולקים, גנבים לא פורצים אצלך בבית. גם אם הוא לא אוהב אותך השכן, ביום שיהיה לך פיצוץ במים, הוא יתקשר למוקד, כי הוא לא רוצה שהמים יגיעו אליו. בסדר. אבל זה גם עושה לך טוב, תחפש את הנקודה הטובה בכל דבר. אדם יכול להגיע לדברים שפלים, לומר להורים שלו, מה עשיתם בשבילי? איך בן אדם יכול להגיד ככה למי שלקחה אותו בבטן שלה? 9 חודשים גרם לה להקיא, גרם לה להצטער, לסבול, חבלי לידה. אתה יכול להגיד מה עשית בשבילי? אבא שלך שילם עליך שכר לימוד, טרח עליך, לקחת לך לרופא, שילם לך בר מצווה, מה עשית בשבילי? כפוי טובה. כפיות טובה כזאת היא אם כל חטאת. אם כל חטאת. הרב דסלר מסביר, מאיפה באה כפיות טובה ומאיפה באה הכרת הטוב? מאיזה נקודה באדם זה נובע הכרת הטוב? תשמעו מה שאומר הרב דסלר. אומר הרב דסלר, הכרת הטוב, אדם שיש לו הכרת הטוב, זה אדם שבעצם תכונת הנפש שלו רוצה תמיד לתת. כשהוא קיבל ממישהו, הוא נפגע מאוד, כי במקום שהוא נתן, הוא קיבל. כל הזמן הוא מרגיש את המועקה הזאת שהוא קיבל במקום לתת, אז הוא תמיד רוצה לתת כדי לפצות על הכאב הזה שהוא מרגיש שהוא קיבל. אז ההכרת הטוב שלו היא לא מתגמדת רק בטובה שהוא קיבל. הרבה יותר, תמיד הוא יזכור את זה לעולם. מישהו יביא לו כוס מים, הוא יזכור את זה 50 שנה שהוא הביא לו. לעומתו, כפוי טובה, התכונה שלו היא לקחת ולא לתת. כשמישהו נתן לו, הוא אומר, אם הוא כבר נתן לי, הוא יודע שהוא נתן לי, הוא יודע, למה הוא נתן לי, אתה חושב? כי הוא יודע שהוא חייב לי הרבה יותר, כך הוא חושב לעצמו. אז בעצם, כשהשני עשה לו טובה, הוא גורם לו מחשבות, שהוא אומר, הוא נתן לי, הוא מודה רק בקצת, הוא מודה רק בקצת את מה שהוא חייב לתת לי, הוא חייב לתת לי הרבה יותר. הוא עוד חושב שהשני גנב לו, לקח לו. אדם כזה, אי אפשר ליישת במחיצתו. כפוי טובה. כפוי טובה סופו לקפור בטובתו של השם יתברך. כשבא בן אדם ומתלונן על השם, למה הקדוש ברוך הוא עשה ככה? השם נתן, השם לקח, זה הכל שלו, יהי שם השם מבורך. אבל מאיפה זה נובע כל ההתנהגות הזאת? כפיות טובה, כפיות טובה. חז"ל בתפילה נתבונן, כמה פעמים אמרו להגיד תודה? התפילה, האדם מתחיל את היום שלו בתודה לך השם לפני הכל. כדי שיגיד תודה, חז"ל, לא רצו שיגיד, אין לי כיפה על הראש, אני לא לבוש, אני כן לבוש, מה עשו? לקחו טקסט של 12 מילים, שתגיד אותו, לא משנה, לבוש, לא לבוש, כיפה, בלי כיפה, נטילת ידיים, לא נטילת ידיים, מקום מלוכלך. מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שיחזרת בי נשמתי, בחמלה רבה, אמונתך. תודה, תקום בבוקר, תודה. מזמור לתודה, הראו לה שם כל הארץ. השתבח שמך לעד מלכנו. תהילות לאל עליון גואלם. הטוב שמך הוא לך נאה להודות. תודה, תודה, תודה. מזמור לתודה. כן. אם אדם לא אומר תודה לשם, הוא מאבד את הכל. את הקצת. שמעתי סגולה גדולה. אדם שבאים עליו צרות, מועקות,
יעשה סעודה, יגיד תודה לשם יברך. תראה את הרע והטוב. לפעמים אדם, פטרו אותו מהעבודה. הוא כועס, זועם. אחרי כמה שנים הוא ימצא בזכות זה העבודה שהוא יהפוך להיות מנכ״ל. הוא יבוא וינשק את הידיים של מי שפיטר אותו. אבל האדם הוא קצר רואי. הוא לא רואה. הוא לא יודע ממה הקדוש ברוך הוא מציל אותו. לפעמים יש גזירות קשות על האדם. הקדוש ברוך הוא לוקח לו את הממון. לוקח לו דברים. כן. רבי עקיבא, רבו רבי אליעזר הגדול היה חולה מאוד. התלמידים נכנסו, ראו את הרב בוכה מרוב כאב. ורבי עקיבא צוחק. אמרו לו, למה אתה צוחק? אמר להם, למה אתם בוכים? אמרו להם, אתה לא רואה את הרב שלנו? איך הוא חולה? אמר להם, הרב שלנו, כסף יש לו, בנים יש לו, משפחה יש לו, שדות יש לו, בריא. אומר, פחדתי שהוא יאבד את העולם הבא שלו. הכל טוב לו בחיים. עכשיו שהוא קיבל, אני יודע שהקדוש ברוך הוא אוהב אותו. מייסר אותו. אין איש אשר יעשה טוב בארץ ולא יחטא. הוא לא שמח לכאבו. אדם צריך להסתכל בנקודה כזאת. הרגילים כל כך לכל דבר ודבר שנותנים לנו, עושים לנו. רק מרגישים חיסרון קטן, איי, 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 איי. מפונקים הדור הזה. איי, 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 איי. יש בן אדם שאשתו מכינה לו 10 סלטים בשולחן. במקום להתמקד ב-10 סלטים, הוא מתמקד בסלט שחסר. למה לא הבאת את זה? איפה המלח? איפה? תלך, תקום, תביא. למה להציע את זה בפה? כמה אדם צריך להיזהר? המעריל דיסקין היה חולה. מאוד. פעם אשתו הכינה לו קוסטי. עכשיו הוא היה זקוק לו סוכר, היה צריך סוכר לגוף. היה חולה. והיה לוקח 5-6 כפיות סוכר בקוסטי שלו. אה? הרב. כן, היה שם, 1, 2, זה נראה כמו ליקר. טוב. אשתו הביאה את הקוס, שמה לו, 1, 2, 3. מסר שיעור לתלמידים שאתה, סוף השיעור, התלמידים היו אוהבים אותו, הוא היה רב נערץ עליהם, אז אחד מהתלמידים רצה שלו ברכה. לקח את הקוס של הרב לשתות, רק טעם, עיוות את הפה שלו, איזה מלוח! אשתו הרבנית התבלבלה, במקום לשים סוכר שמה מלח. הרב שאתה, בלי הוויית פנים, לא ראו שתלו סימן. אמר לו, התלמיד שלו הרב, אמר לו, אשתי אישה מבוגרת, אנחנו מבוגרים. כמה מהחדר מהמיטה? להכין לי קוסטי. אני אצער אותה? אני אצער אותה? כמה האנשים הגדולים האלה, אנחנו אבק שעל הרגליים שלהם. אדם שיכול לשתות קוס עם 6 כפות מלח. לא לעשות אפילו ההוויה קלה. ההוויה קלה. ההוויה. כמה צריכים להיות מכירים טובה. להגיד תודה. לא עולה לך כסף להגיד תודה. זה לא עולה לך כסף. תגיד לילדים שלך תודה. הבן שלך עשה משהו, תודה נשמה, תודה מתוק שלי. שאישה תגיד לבעלה תודה, שבעלה יגיד לאשתו תודה להתרגל. בתחילה בן אדם אומר, אני משחק עכשיו, משחק עם אבא ואמא, עזב אותי עם המשחק. תגיד תודה. 50 שנה, תגיד תודה כל פעם, מה יש? אתה נותן בשני כוח. אבל תשנה כל פעם את התודה, שזה לא יהיה איזה שגרת לשון. בן אדם אוכל ארוחה, תמיד יש לו אותו משפט, הייתיים. אשתו שאלות אותו, מה אהבת באוכל? הוא אפילו לא זוכר מה הוא אכל. תגיד, וואו, איזה מיוחד זה, ואיזה טוב זה, שאלוהים מברך את מעשי ידייך. האוכל שלך מבורך, הידיים שלך מבורכות. תמצא כל פעם משהו, תתעניין, תראה שאתה שם לב למה שעושים לך. אתה נכנס לביתה, נכנס לחדר, נכנס לעבודה, ראית שהבית מצוחצח, אתה רואה, נכנס למטבח, רואה את אשתך במטבח, תיגש, תן לה נשיקה, תגיד, תודה רבה, איזה יופי. הבית נקי, כמה אני אוהב אותך, כמה אני שמח, כמה אני מאושר שאת כאן לצידי. איזה אווירה נעימה את נותנת לי.
אותו דבר ההפך. אישה בעלה עושה קניות. זה שגרתי, כל הזמן עושה קניות. וואו, איך חשבת עליי? איך ידעת שבדיוק את זה רציתי? שהשם ברך אותך, קנית לי את זה? זה משפטים קטנים, אבל זה קונה את הלב של השני. תודה, תודה. תודה זה הדבר הכי יפה שיש. זה מעלה חיוך לשני. זה מרנין לו את הלב, פותח לו את הלב. לא להגיד, למה הבאת לי את זה? בעדינות יש כאלה אומרים, בשיא העדינות. למה הבאת לי את זה? אתה יודע שלא הבאת את זה. פעם הבאה אל תקנה, אני אומר לך את זה רק בשביל שתדע. למה אתה אומר את זה עכשיו, יא עיוני? תחכה יום, יומיים, פעם הבאה לפני הקניות, תגיד לו. נשמה, פעם שעברה קנית את זה, אנא ממך, פעם הזאת אל תקנה. הוא יעריך את זה. אבל מסכן, הבן אדם עוד יש לו את העגלי זהה שנוטפים לו מהמצח, עם הסלים, ואתה אומר לו, למה קנית לי את זה? פעם הבאה תקנה את השני. אני אומר לך את זה עכשיו כדי שתזכור, אתה רואה? למה לדבר ככה? למה להרע על השני? למה להכאיב? אדם צריך לחלקל. כשאדם אומר תודה, כן, בזה גדולי האומה נמדדו בדברים הללו. להגיד תודה לשם יתברך. דוד המלך ציווה את בנו על מי שעזר לו כשברח מפני אבשלום בנו, אמר לו, והיו באוכלי שולחניך, אל תשכח כל החיים את אלה שעשו לי טובה. מי שעשה לי טובה הוא החבר שלך גם כן. לא שוכחים. מי שעשה לנו טובה בעם ישראל, לעולמי עולמים אנחנו זוכרים אותו. לעולמי עולמים. לא שוכחים. לא שוכחים. כל אדם שעזר לעם ישראל, אנחנו זוכרים אותו לעולמי עולמים. עוד נקודה אחת ובזה אני אסיים. בסוף הפרשה קורה סיפור נורא. התורה מספרת לנו, אחרי שסיימו את מלחמת מדיין, התורה אומרת, ולבני ראובן ולבני גד, היה מקנה רב ועצום. שמתי לב, היום מתחדש לחידוש נפלא. כתוב, הוא מקנה ויש טעם של פסק. הוא מקנה, רב ועצום, רב היה לבני ראובן ולבני גד, עצום מאוד. אחרי מלחמת מדיין התעשרו, לקחו הרבה כבשים. כן. רגע, אני אסביר. כן? לקחו מקנה, צאן. צאן, בקר, לקחו, רגע, תשמעו. והם באים למשה ואומרים לו, אין לנו מקום להכניס את בעלי חיים האלה לארץ ישראל. תן לנו לנחול בעבר הירדן. זוועת עולם. 40 שנה במדבר בשביל לא להיכנס לארץ ישראל. בני גד, ראובן וחצי ממנשה. 20% מעם ישראל לא רוצים להיכנס לארץ ישראל. משה רבנו קורא להם תרבות אנשים חטאים. אנחנו נראה אחר כך עד כמה זה דרדר אותם. בפרשה הבאה משה רבנו מקצה 3 ערי מקלט לרוצחים בשגגה, לנפש בשגגה בארץ ישראל, ו3 בעבר הירדן. הם 20% מעם ישראל, אבל יש להם כמות של רוצחים כמו הכמות שיש לעם ישראל. זאת אומרת שאחוזי הפשע בגלעד ובעבר הירדן, היו פי 5 בפרופורציה שלהם ביחס למספר של שאר השבטים. נראה. אבל למה אומרת התורה, הוא מקנה עם פסק? אני אספר סיפור, ואז תבינו. רבי נחמן מברסלב היה לו תלמיד, רבי נתן, ליקוטי הלכות, התלמיד הגדול של רבי נחמן שכתב את הליקוטי מוהר"ן. פעם רצה לפנק את עצמו. היה גר ברוסיה, באוקראינה, בקור, בחורף, קנה לעצמו מעיל פרווה, יפהפה. והוא בא לרבו עם המעיל החדש. רבי נחמן היה שם לב על כל פרט. רבי נחמן מסתכל על המעיל הזה, שחה על המעיל. רבי נתן ככה מחייך, ואז אומר לו רבי נחמן, אוי נתן, אתה תחזור הביתה, איפה אתה תולה את המעיל? אמר לו רבי, אני איש עני, מסמר בקיר, תולה עליו את המעיל. כשאתה מגיע הביתה, אתה רואה כזה מעיל יפה, אחרי כמה ימים תגיד, המעיל הזה יקרה עם המסמר ככה, צריך קולב, וצריך שיפול עליו אבק על המעיל.
אני אזמין, איך לנגר, אזמין ארון קטן. מגיע הנגר, לוקח מידות, מכין לך ארון יפה לפי מידה. אחרי זה אתה מסתכל, יש לי כבר ארון יפה, ברוך השם בחדר. אתה רואה את החדר לא צבוע, טוב, אתה אומר, ארון כל כך יפה, חדש, והחדר ככה, תתחיל לצבוע את החדר. אחרי זה אתה אומר, המיטה לא תואמת עם הארון. בוא נקנה מיטה תואמת. אחרי זה נשים איזה שטיח, תמונות יפות על הקירות. והמעיל הזה מוציא אותך מן העולם. רבי נתן כל כך נגעל, לקח את המעיל, זרק אותו, אמר, אני לא לובש את המעיל. כל תחילת הבעיות של שבט ראובן גד וחצי המנשה, הוא מקנה. מקנה. הכסף שיש לנו בחיים צריך לעזור לנו לחיות. אנחנו לא חיים בשביל הכסף. הכסף עוזר לנו לחיות. יש אנשים חיים בשביל הכסף שלהם. רוב בני אדם חיים בשביל המספר שיכתוב להם בחשבון בנק. אפילו לא נהנה ממנו. הוא חי בשביל הכסף במקום שהכסף שלו יחיה אותו. במקום לאכול בשביל לחיות, הוא חי בשביל לאכול. זה ככה. ואז מתחילות כל השאלות. הוא מגיע לרב, אומר לו, כבד הרב, אם אני לא אפתח את החנות שלי, אני אפסיד את הכסף שלי. אז הרב אומר, תפתח מתוק שלי. מה אני אגיד לו, תפסיד? טיפש. אבל למה אתה הולך לשאול את השאלה הזאת ככה את הרב? למה אתה חושב שהכסף הוא מקור העושר? כסף מאפשר לחיות, אבל כסף לא צריך לבלבל את האדם, לא לתת לו לחיות. לקום בשעות לא שעות, לצאת בשעות לא שעות. היום, קשר אליי מישהו, אמר לי, כבוד הרב, בעיות, אני רוצה לפרנס את הבית שלי בכבוד. החלטתי שאני רוצה לנסוע לצרפת, לחזור לארץ, אני שבועיים בצרפת, סוף שבוע בארץ. שבועיים. אמרתי לו, בשביל מי אתה עובד כל כך? למה אתה רוצה שיהיה כסף? בשביל הילדים שלי. אמרתי לו, מה יותר טוב לילדים, אבא או כסף? אתה הולך, אתה תפקיר את הבית שלך. אמרתי לו, אתה חושב שאשתך, אחרי שאתה תחזור, אתה חושב שאשתך תחכה לך? כל השבועיים של הלחץ המצטבר שהיא לא פרקה, היא תפרוק לך אותם על הראש. אני מבטיח לך שיהיה לך בעיות בשלום בית. מבטיח. זה לא שבוע בחודש, זה לא שבועיים בחודש. ואתה חושב שאתה תהיה מאושר כי אתה תחזור עם משכורת פי שתיים ממה שיש לך בארץ. תהיה שמח בחלקך. ותפסיק לבלבל ולהתבלבל. אם אתה זקוק לקצת נופש, תיסע חודש, זה, אבל דרך חיים, אנשים לא שמים לב. הכל מתחיל מהו מקנה, ובמקנה הזה יש פסק. בני ראובן ובני גד, וחצי שבט המנשה הסתכלו רק על הכסף שלהם. זה הביא אותם לכל הבעיות. אז הם הולכים למשה, זה לגיטימי. כשבן אדם מסתכל על החיים שלו מנקודת מוצא של כסף, הוא רואה את החיים אחרת. הוא לא מסתכל על איכות חיים, על נוחות בחיים, הוא מסתכל רק על כסף. גם השאלה שהוא שואל את הרב, הוא לא מבין מה שהרב אומר לו. משה אומר להם, תרבו את אנשים חטאים, אתם לא מתביישים, הם לא חוזרים בהם. הוא לא, אבל אי אפשר, זה בלתי אפשרי להיכנס עם כל כך הרבה כבשים לארץ ישראל. מי ביקש ממך את הכבשים? תחיה. מה, אתה חושב שהחיים יהיו יותר טובים משבט יהודה אם אתה תישאר בגולה? מגל הראשון בגלות עשרת השבטים, אלה, הגלה אותם נבוכדנצר. לא הייתה בהם תורה, התחילו לעבוד עבודה זרה, הרסו את החיים של הילדים שלהם, התבוללו. כסף. ולכן, תראו דבר נפלא. בסוף הפרשה, פרשת מתות, התורה מספרת לנו איזה פרט קטנצ'יק, שכולם קוראים, אף אחד לא שם לב אליו. בואו תסתכלו. והלכו בני מחיר בן מנשה גלעדה. הלכו לגלעד. מה עושה זו גלעד? בעבר הירדן, וילכדוה. ויורש את האמורי אשר בה, יש שם גרים אמורים, הורישו אותם. ויתן משה את הגלעד למחיר בן מנשה וישב. אוקיי, מחיר. יאיר, הבן של מנשה, הלך וכבש את חוות, את הכפרים שהיו מסביב לגלעד, וקרא להם חוות יאיר. ונובח, היה עוד אחד נובח מהמשפחה שם, הלך וילכוד את קנת, היה עיר מחוז שקראו לו קנת, ואת בנותיה, את כל הכפרים, ויקרא לה נובח בשמו. עכשיו, תמיד, כשצריך לקרוא ויקרא לה נובח בשמו, איך אומרים תמיד? מפיק ה. אם אני אומר לה, צריך להגיד לה, לא לה, לה. פה, במסורת שלנו, אנחנו קוראים לה.
אומר רש"י בשם רבי משה הדרשן, לפי שלא נתקיים להשם הזה, לא נשאר הרבה זמן נובח, כמו חוות יאיר. אז זה ויקרא לה, כמו שאומרים בערבית, לא, הלך, לא, מלשון לא. ויקרא לה, לא היה כלום. נובח בשביל. התורה מסיימת בזה, למה התורה מסיימת בזה? לומר לך, מה האדם רוצה בחיים שלו? להשאיר עקבות בעולם. הנה, הלכת, טרחת, נלחמת בשביל הכבשים. יצאת מהעולם, אף אחד לא מסתכל עליך, שכחו אותך. טיפש. בשביל זה שאיבדת את החיים שלך? הנה, היה רוטשילד לפני 100 שנה. משפחה עשירה. כל אירופה הייתה בידיים שלהם. במשך 100 שנה הם היו מלכי העולם. היום אתם מכירים אחד רוטשילד עשיר? רק בהיסטוריה יש. אולי יש כמה צאצאים עשירים, אבל הם ודאי לא עשירים גדולים. כמו פעם. אדם לא מעביר עושר לבניו. איש כברכת אדוני אלוהיך אשר נתן לך. כל אחד יש לו ברכה שלו. אז בן אדם, אתה אומר לו, למה אתה עובד כל כך קשה? בשביל הילדים שלי. אתה לא צריך לעבוד בשביל הילדים שלך. מי שפרנס אותך, יפרנס את הילדים שלך. תפרנס את עצמך, תפרנס את העולם הבא שלך. מה אתה בונה? בשמיים. פה הוא בונה בניינים. בשמיים מה יהיה לו? הוא ישן בחדר מדרגות. זה לא מעניין אותו. מעניין אותו העולם הזה. מעניין אותו שהוא מסכן, הלך לראות טלוויזיה, ראה שאצל החבר שלו יש לו מכשיר טלוויזיה 75 אינץ', הוא חוזר הביתה חולה. הוא כבר מסתכל על הזה שלו, אי אפשר לראות במסך הזה. כן, אני אומר שלא יהיה טלוויזיה בבית, אבל אני רואה את האנשים, איך שהם מדברים עכשיו, בגלל שיש משחקי כדורגל. כן? הוא הלך לחבר שלו, הוא ראה איזה, את השיפוצים החדשים שהחבר שלו עשה בדירה, הוא מאבד טעם מגיון בדירה שלו. מה אתה מאבד את הטעם? הוא ראה זה, הוא לא יכול בלי זה. יצא מכשיר טלפון חדש. אני לא יכול כבר עם הטלפון הישן שלי. כשהוא ראה את החדש, הוא פתאום לא יכול עם הישן. כן? הבל אבלים. וההבל הזה מסובב את האדם כמו מערבולת. הוא מסתובב. והוא תקוע שם. ומתוך זה הוא שואל את עצמו את שאלת הקיום, את שאלת השאלות, למה אני בעולם? מתוך התאווה הזאת של הממון, משם הוא שואל את השאלות. אז לעולם הוא לא ימצא תשובה אמיתית. כי תמיד התשובות שלו הן בהתאם למה שהוא נמצא בו. הוא לא רוצה לצאת מתוך זה, לכן תראו את השבטים הללו. הם לא מבינים את משה בכלל. הוא מדבר איתם, הם לא שומעים כלום. מה זה הם באו לעזור? אבל הם רצו, בנו גדרות לצונם. הם הפסידו את הארץ, נחלה המובטחת, ארץ אבותינו, ארץ ישראל, מצוות, תרומות, מעשרות, בית המקדש. מה זה נלחמו? אז מה? זה השורש של החטא. כשאדם מתבוסס בקניינים שלו, קנייני העולם הזה, מה הועילה לאדם נפשו בכל קנייניה, אם האמת רחקה ממנו? מה יעזור לך? אם אין לך את נקודת העושר הפנימי, העושר הפנימי של האדם גורם לו שהוא לא צריך לכלום כדי להיות מאושר, הוא מאושר מכוס מים, מחיוך של ילד טהור, ממבט, מנוף, ממחשבה, מדבקות בשם, הוא מגיע לידי עושר, הוא לא צריך שום דבר אחר. העושר לא נמצא לא בכיכר המדינה, ולא בעזריאלי בקניון, ולא במסעדות, ולא בטיסות, ולא בביגוד, ולא בנעליים. העושר הפנימי נמצא אצלך בלבך. קרוב אליך הדבר מאוד. בפיך, בלבבך. אבל אתה מדומיין. אתה הולך, אתה חוצה את האוקיינוסים, ואתה לא מוצא שום עושר. הנפש של האדם לא יכולה ליהנות מזה. האדם מרמה את עצמו. מרמה את עצמו חודש, אחרי זה הוא מבין שזה הייתה רמאות, הוא עובר לרמאות השנייה, לרמאות השלישית. ובסוף ימיו, כשהוא רואה את הילדים וזה, ואז הוא מסתכל באלבום, מתחיל לבכות. למה לא ביליתי יותר עם הילדים? למה לא עשיתי מצוות? למה לא זה? וכבר אין לאל ידו לעשות כלום. ואז הוא מת מהלך. כן? בזמן שאדם עושה תורה ומצוות, ואושר פנימי לנשמה,
וחי מילה הזאת טוב לזולת, זה האושר שאין דוגמתו, שנזכה כולנו להתרכז בחיים האמיתיים, באושר האמיתי והפנימי, והשם יעזרנו, על דבר כבוד שמו, ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.